מסכת שבת דף למד זיין, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף למד זיין עמוד א', 11 שורות מלמעלה, תשמע, דאמר רב חלבו, אמר רב חמא בר גויריא, אמר רב, לא שנו אלא על גבה, אבל לתוכה עשו. השורה נלמד לעילוי נשמת אברהם בן סימבול, אברהם ניסים בן אסתר, מיכאל בן שרה ואברהם, שלמה בן רבקה, רוח השם תנחם בגן עדן, להבדיל בין המתים ובין החיים, רפואה שלמה, אבי מורי, שיהיה לבריאות איתנה, שלמה בן אסתר, ואימי מורתי מלכה בת לאה. חמי וחמתי, משה ניסים בן רחל ורחל בת סעדה, דודה שלי רחל בת לאה והבתה הסמדר בת רחל, ולרפואת אהרון חנניה בן לאה ואדמון בן רחל, רחמים בן אסתר, רבי עבוד. רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. וכן זיבור ארגון לדוד אוריאל בן שרה, חגי בן מלכה, וקיבה בן דוב בן רבקה, דניאל בן ממי, יעקב בן צייניש, משה בן מיכל, חנן יוסף בן מרב רבקה, שמעון בן מרב רבקה, יהודה בן מיכה חנה דבורה. זיבור ארגון במהרה בימינו, אמן. כדי להבין את ההמשך של הסוגיה, צריך לסכם מה שלמדנו בסוגיה הקודמת. במשנה שלנו, אנחנו ראינו שצריך שהקירה תהיה גרופה וכתומה כדי לשים עליה את התבשיל. והבאנו שתי דעות בגמרא, אליבא דמי המשנה אומרת, אליבא דמי המשנה הולכת, האם זה הולך אליבא דחנניה או אליבא דרבנן. אם המשנה הולכת אליבא דרבנן, רבנן, אז רבנן סוברים שלא משנה, לא משנה אם השהיתי את התבשיל מערב שבת, לא משנה אם אני מחזיר את התבשיל בשבת, תמיד צריך שיהיה גרוף וכתום. והמשנה אומרת ככה, קירה שהיא עסוקה בקש וגבבה, נותנים אליה תבשיל בגפת בעצים, לא ייתן עד שהיא יגרוף או עד שייתן את האפר. ואז בית שמאי אומרים, חמין לגבי שהייה, חמין אבל לא תבשיל. מותר לשאול דווקא מים חמים אבל לא תבשיל. בית הלל אומרים, מותר לעשות בין חמים בין תבשיל. עלי בדי בית שמאי, נוטלים אבל לא מחזרים. עלי בדי בית הלל, אף מחזרים. אז בעצם, לגבי שהייה, זה מחלוקת האם חמין תבשיל או רק חמין. ולגבי חזרה, עלי בדי בית שמאי, אי אפשר להחזיר. ועלי בדי בית הלל, אפשר להחזיר. כל זה עלי בדי רבנן. עלי בדי חנניה, אנחנו צריכים ללמוד את הסוגיה הזאת בחסור ומחסר רבי אחי קטני. וזה הולך ככה. ברגע ש... ומדובר שם רק לגבי חזרה, כי חנניה סובר ששהייה אפשר אפילו בקירה שאינה גרופה או כתומה, כל עוד שהתבשיל מבושל כמאכל בן דרוסאי. ולכן, אז המשנה שלנו מדברת בחזרה, ולהגיד לנו ככה, בשהייה ודאי שמותר, אפילו אינו גרוף ואינו כתום. אבל בחזרה, אז צריך שיהיה גרוף וכתום בחזרה, בשהייה, עלי בדבית שמיים, אף על פי שלא צריך שיהיה גרוף וכתום, אבל לפי בית שמאי דווקא חמין ולא תבשיל. ולפי בית הלל חמין ותבשיל. וזה החסור המחסר רבי אחי קטני, שזה מדבר לגבי שהייה. וגם לגבי חזרה שאנחנו דיברנו בהתחלה, עלי בדי בית שמאי אי אפשר להחזיר, ועלי בדי בית הלל כן אפשר להחזיר. אז זה עלי בדי חנניה בחסור המחסר רבי אחי קטני. עכשיו אנחנו רוצים להקשות. קושיה ראשונה עלי בדי שיטת חנניה, וקושיה שנייה עלי בדי שיטת רבנן שחולקים על חנניה. אומרת הגמרא תשמע. דאמר רב חלבו, אמר רב חמא בר גויריא, אמר רב, כתוב ככה, לא שנו אלא על גבה, אבל לתוכה עשו. אומר רב חלבו בשם רב חמא בר גויריא, בשם רב, שמתי אנחנו אמרנו שבמשנה יהיה מותר לשים על גבי הקירה, כמובן שהיא גופה או כתומה, זה דווקא על גבה מלמעלה, אבל בתוכה, אז זה ודאי שאסור, כי אתה יודע שבקירה אפשר לשים את זה למעלה, ואפשר להוריד את הרשת ולשים את זה בתוך הקירה מצד עצמה, לשים את זה ממש בתחתית של הקירה על גבי הגחלים, או על גבי מקום שהוא גרוף וכתום. אז אומר רב חמא בר גויריא הרב, לא שנו אלא על גבה דווקא מלמעלה מותר להניח את הקדרה, אבל לתוכה אסור. ועכשיו הגמרא אומרת, היא אמרת בשלמה להחזיר תנן, היינו דשני בין תוכה לעל גבה. זאת אומרת ככה, בשלמה אנחנו אומרים כמו חנניה, תהיתי, בשלמה אנחנו אומרים כמו חנניה. שמדובר כאן לגבי להחזיר. במשנה שלנו מדובר לגבי להחזיר שצריך גרוף וכתום, אבל אם אתה משהה את זה, אפשר להשהות את זה אפילו אם זה לא גרוף וכתום ויש שם גחלים לוחשות, אז אני מבין את ההבדל בין תוכה לעל גבה, שאתה שם את זה למעלה, אז זה לא נמצא על גבי גחלים, אתה שם את זה למטה, זה ממש... נמצא על גבי החלים, וזה כאילו אתה מטמין את זה ברמץ. ולכן זה צריך להיות הבדל בין תוכה לעל גבה. אלא, אמרת לשהות נן, אלא אם תרצה להגיד על איבא דרבנן שהמשנה שלנו מדברת אפילו של לשהות, שצריך שיהיה גרוף וכתום, מה לי תוכה, מה לי על גבה? אומרת, מה אכפת לי אם תוכה על גבה? הרי גם אם זה נמצא בפנים, זה לא נמצא על גבי רמץ, אז צריך להיות מותר בין אם זה נמצא למעלה, בין אם נמצא למטה.
שואלת אומרת הגמרא, מי סבר את רב חלבו הרי שקי? הסייפה קי, וכי אתה חושב שרב חלבו מדבר לגבי השהייה להניח את זה בערב שבת? באמת אין הכניה בערב שבת, אין הפקה מינה בין לגבה לבין בתוכה, זה תמיד יהיה מותר כי זה גרוף וכתום, ואתה זה גם כן בערב שבת. אבל על בסייפה זה כן הפקה מינה. ובית הלל אומרים איך מחזירים. שאלים את בית הלל אומרים שאפשר להחזיר את זה רק שזה גרוף וכתום. ואמר רב חלבו, אמר רב חן בר גורי, אמר רב, לא שנו אלא על גבה. אומר רב חלבו בשם רב חן בר גורי, בשם רב, שמתי אנחנו אומרים שמותר להחזיר את זה בשבת רק על גבה? אבל תוכה אסור. למה תוכה אסור? מכיוון שזה מחזיק בשל. אומרת הגמרא תשמע, שתי קירות המתאימות. יש שתי קירות שנמצאים ביחד, שהן דבוקות אחד לשנייה, ויש קיר של חרס שמפריד ביניהם. אחד גרופה או כתומה ואחד שאינה גרופה או כתומה. קירה אחת שהיא גרופה או כתומה, והקירה השנייה לא גרופה או כתומה. משין על גבי גרופה או כתומה, ואין משין על שינה גרופה או כתומה. על שינה גרופה ושינה כתומה. אפשר להשות רק על הגרופה או כתומה, אבל על שינה גרופה או כתומה אסור להשות. ומה אין משין? איך, על מה, איך אתה יכול, על מה אתה יכול להשות על גבי גרופה או כתומה? בית שמאי אומרים לא כלום. אני בדי בית שמאי אתה לא יכול להשות שום דבר על גבי גרופה או כתומה גם כן. ובית הלל אומרים חמין אבל לא תבשיל. אבל אני בדי בית הלל דווקא חמין אבל לא תבשיל. אבל אם עקר, אם הוריד את זה בשבת, דבר הכל לא יחזיר, דבר רב מאיר. לפי כולי אלמא, בין אלי בדי בית שמאי, בין אלי בדי בית הלל לא יחזיר, וזה שיטת רבי מאיר. זאת אומרת, שיטת רבי מאיר במחלוקת בית שמאי ובית הלל, ודאי זה לא כמו משנתנו, כי אלי בדי בית שמאי אי אפשר להשות שום דבר. אלי בדי בית הלל מותר להשות, זאת אומרת, אלי בדי בית הלל רק גרוף, רק גם שזה גרוף וכתום דווקא חמין אבל לא תבשיל, ולהחזיר תמיד אסור להחזיר בין אלי בדי בית שמאי בין אלי בדי בית הלל. רבי יהודה אומר, אלי בדי שיטת רבי יהודה, שזה אפשר להעמיד את זה כמו משנתנו, בית שמאי אומרים חמין אבל לא תבשיל, ובית הלל אומרים חמין ותבשיל, אלי בדי בית שמאי דווקא חמין ולא תבשיל, ואלי בדי בית הלל גם חמין וגם תבשיל. וחוץ מזה, בית שמאי אומרים נוטלים אבל לא מחזירים, ובית הלל אומרים מחזירים. אלי בדי בית שמאי אתה יכול ליטול ולא להחזיר, ואלי בדי בית הלל אפילו אתה יכול להחזיר. אומרת הגמרא עכשיו בוא תראה, על מה דיברנו שמה? דיברנו שמה שלגבי, שלהניח על גבי גרופה או כתומה, דיברנו לגבי שהייה, ולא דיברנו לגבי חזרה. ועכשיו, אליבא דחנניא, שהייה מותר אפילו על, על, על גבי קירה שאינה גרופה ואינה כתומה. אומרת הגמרא ככה, בשמש הותנן מתניתן מני רבי יהודאי. בשלמים אם תרצה להגיד כמו רבנן ולא כמו חנניא. שמדובר כאן שאפילו לשהות צריך שהקירה תהיה גרופה או כתומה, אז משנתנו הולכת אליבא דמי, אליבא דרבי יהודה, שרבי יהודה, שהמחלוקת בין בית שמאי לבין בית הלל, זה לפי בית שמאי חמין אבל לא תבשיל, לפי בית הלל חמין ותבשיל, ולפי בית שמאי נותנים אבל לא מחזירים, ולפי בית הלל אף מחזירים, והכל צריך להיות גרוף וכתום, כמו שאנחנו אמרנו. אלא היא אמרת להחזיר, אלא אם תרצה להגיד לי שמשנתנו כמו חנניה, שדווקא לגבי חזרה צריך שיהיה גרוף וכתום, אבל לגבי שהייה לא צריך שיהיה גרוף וכתום, אומרת הגמרא, מני מתניתין, לא רבי יהודה ולא רבי מאיר. אלא אמרת להחזיר, מתניתין מני, לא רבי יהודה ולא רבי מאיר. אם תרצה להגיד לי שזה הולך, מדבר רק כמו חנניה, אז המשנה שלנו ודאי שלא יכולה לסבור כמו רבי מאיר, וגם כן לא יכולה לסבור כמו רבי יהודה. למה? אי רב מאיר, קשה לבית שמאי בחדה, ובבית הלל בתרתי. אם זה הולך אליבא דרב מאיר, אז קשה לנו לבית שמאי בחדה, הכוונה היא כזאת, הרי בית שמאי במשנה, שמשין חמין, גם אם זה אינו גרוף וכתום, לפי שיטתך, ואליבא דרב מאיר, גם אם זה גרוף וכתום, אי אפשר לעשות שום דבר. אז עכשיו, ולבית הלל בתרתי, ולבית הלל יש כאן שתי שאלות, זה שתי דברים. דבר ראשון, במשנה שלנו אנחנו אמרנו, שבמשנה שלנו אנחנו אמרנו שחמין אבל לא תבשיל, שזה לא גרוף וכתום, זאת אומרת שאם זה לא גרוף וכתום מותר להניח עלי בדבית הלל, מותר להניח בין חמין ובין תבשיל, ואילו אנחנו ראינו עלי בדשתת רב מאיר רק חמין ולא תבשיל, וחוץ מזה עלי בדבית הלל אנחנו אומרים כאן שנוטלים ומחזירים, ואילו עלי בדשתת רבי מאיר אי אפשר להחזיר בכלל, אז ודאי שזה לא יכול ללכת עלי בדי רבי מאיר. אומרת הגמרא, אי רבי יהודה, קשה גופה או כתומה. אם זה הולך אליבא דרבי יהודה, סתם ככה קשה. כי הרי אליבא דרבי יהודה, שאם אתה רוצה להשהות, צריך להיות דווקא גרוף וכתום. כי מדובר שם על גבי שהייה. מה שאין כאן אליבא דחנניה, אם אתה רוצה להשות מערב שבת, לא צריך להיות גרוף וכתום. אומרת הגמרא, לעולם אם הלך להחזיר אתנן. באמת אני יכול להגיד לך שהמשנה שלנו באמת מדברת כמו חנניה, שלגבי חזרה צריך שיהיה גרוף וכתום, ולגבי שהייה לא צריך שיהיה גרוף וכתום.
ותנא דידן סבר לה כרבי יהודה בחדה, פליג עליה בחדה. והתנא של המשנה שלנו באמת סובר כמו רבי יהודה בדבר אחד, וחולק על רבי יהודה בדבר שני. מה אומר? סבר לה כרבי יהודה בחדה, דבר אחד הוא סובר כמו רבי יהודה, בחמין ותבשיל ונוטלים ומחזירים. הוא סובר שעלי בית בית שמאי חמינה ולא תבשיל, ועלי בית בית הלל חמינה ותבשיל, עלי בית בית שמאי נוטלים ולא מחזירים, ועלי בית בית הלל נוטלים ומחזירים. אין בעיה. אבל אמנם רבי יהודה סובר דווקא כשזה גרוף וכתום לגבי השהייה, הוא פליג עליה בחד, הוא חולק עליה בדבר שני, בעוד דבר. דאילו תנא דידן סבר לשהות ואף על פי שאינו גרוף וכתום. תנא שאלה משנה שלנו סובר שמותר לשהות אפילו אם זה לא גרוף וכתום. ורבי יהודה סבר בלשהות נמי גרוף וכתום אין, אי לא לא. ורבי יהודה סובר לא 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 לא. גם לגבי שהייה, הוא חולק על חנניה, והוא סובר שאם זה גרוף וכתום מותר, לא גרוף וכתום, יהיה אסור. אם כן, אין לנו שם, אין לנו כאן ראיה כמו מי, זאת אומרת, אין לנו כאן קושיה, עלי בדי חנניה, כי יכול להיות שמשנתנו סוברת כמו רבי יהודה, דווקא במחלוקת בית שמאי ובית הלל, אבל המשנה שלנו סוברת שאפילו אם זה לא גרוף וכתום, בשהייה מותר. אומרת הגמרא, בא אלו, מה הוא לסמוך בה? הכוונה היא כזאת, הקירה הזאת היא לא גרופה וכתומה. ועכשיו, כשקירה היא לא גרופה וכתומה, אז כמובן, שאם המשנה שלנו מדברת לגבי להשות, אז אתה רוצה להגיד, האם מותר גם להשות וגם להחזיר? ואם המשנה שלנו מדברת כמו חנניה שדווקא לגבי להחזיר, אז השאלה שלנו היא כזאת, באמת מותר להשעות, אבל האם מותר להחזיר, או להשות במקרה שזה לא מבושק מאכל מדרוסאי, כי הרי עלי בדי חנניה, אם זה לא מבושק מאכל מדרוסאי, גם אסור להשות אם זה לא גרוף וכתום. וכאן השאלה, אם הקירה לא גרופה או כתומה, האם שאני לוקח סיר ושם את זה בצד של הקירה, זה כמו תוכה וגבה שאסור, או בצד של הקירה זה יהיה מותר. ונחזור על השאלה עוד הפעם. אומרת הגמרא, היא באה אלו, מה הוא לסמוך? האם מותר לסמוך על הקירה מבחוץ או לא? האם נאמר תוכה וגבה אסור אבל לסמוך בשפיר דמה? האם נאמר שדווקא תוכה וגבה יהיה אסור? במקרים שדיברנו לפי דעת התוספות. אבל לסמוך בה יהיה מותר, או דילמה, לא שנה, או שנגיד שאין הבדל ביניהם. באמת אסור לא תוכה ולא גבה, וגם לא לסמוך. אומרת הגמרא, תשמע, בוא ותשמע. כתוב שתי קירות המתאימות, שתי קירות המתאימות, כמו שאנחנו ראינו למעלה, שתי קירות שהן דבוקות ביחד. אחד גרופה וכתומה ואחד שאינה גרופה וכתומה. כתוב שהם נמצאים ביחד. משין על גבי גרופה וכתומה, ואף על גב, דקסלי כלי הבלה, מאידך. אתה רואה שאתה יכול להשות על גבי זאת שגרופה וכתומה, אף על פי שהקירה של היד שדבוקה לזה, אז יוצא משם העבד. אז אתה רואה שאף על פי שזה סמוך לקירה שאינה גרופה וכתומה, מותר לשים את זה. אז אותו דבר גם כן מותר לסמוך, אף על פי שזה לא גרוף וכתום, בבפנים. אומרת הגמרא, מי אמר לך? דילמה שאני אתם דיקי בן דמידל ישלית באווירה. אולי אני אגיד לך, דווקא לגבי שיש שתי קירות המתאימות, ואתה מניח את זה למעלה, אתה סיר על גבי גרוף וכתום. אף על פי שיוצא הבל מהשיינו גרוף וכתום, למה? כי זה נמצא למעלה ויש בזה אוויר, ולא יעזור לך גם אם תחטא בגחלים, כי זה האוויר שולט שמה, וזה לא נותן לזה להתחמם יותר מדי. אבל אם זה סמוך לזה, שזה בזה לא שליט בזה אוויר, והוא מקבל יותר חמימות, אז יכול להיות שבזה באמת, אם תחטא בגחלים, זה יעבוד, ולכן יש חשש שמה יחטא בגחלים. ממשיכה על הגמרא ואומרת תשמע, בוא ונראה. דאמר רב ספרא אמר רב חייא, אומר רב ספרא בשם רב חייא, כתוב כתמה ונתלבטה. אם בן אדם כתם את הקירה, ואז היא התלבטה, ואז עוד הפעם התחילה לבעור מחדש. סומכין לה, אפשר לסמוך, ומקיימין לה, אפשר לקיימים עליה מלמעלה, ונוטלים ממנה ומחזירים לה. זאת אומרת, בעצם, המשנה כאן אומרת שאם היא קטמה והתלבטה, זה עדיין בגדר שהיא נקטמה, ומותר לסמוך, מותר לשים מלמעלה, ומותר גם כן לקחת ולהחזיר. אומרת הגמרא, שמע מינה, לסמוך נמי, קטמה אין, לא קטמה לא. אחד הדברים שאנחנו אמרנו שמותר, שאם היא קטמה, שמותר לעשות, זה הכוונה לא רק להניח מלמעלה, אלא מותר להניח את זה מהצד. משמע מכאן שאם לא קטמה, אסור להניח את זה מהצד. אז משמע מכאן שלסמוך יהיה אסור אם לא קטם את זה. אומרת הגמרא, אבל לטעמך, אם זה הדיוק שלך, נוטלים ממנה דקטני, קטמה אין לא קטמה לא? כתוב שנוטלים ממנה. מה נוטלים ממנה דווקא אם קטמה, כן, מותר ליטול ממנה אם לא קטמה לא? ליטול ממנה תמיד יהיה אפשרי. אלא תנא נוטלים, משום מחזירים. אלא למה אנחנו אמרנו נוטלים? משום זה כדי להגיד לנו שמותר להחזיר את זה אם כתומה. אבל ליטול מותר אפילו אם לא כתומה. החנמי גם כן, כן במקרה כזה, תנא סומכים משום מקיימים. אולי אגיד לך שבאמת יהיה מותר לסמוך גם אם זה לא גרוף וכתום.
איי, למה אנחנו אמרנו סומכים דווקא אם זה גרוף וכתום? כי אנחנו רצינו להגיד שמקיימים למעלה, אז אמרנו גם סומכים למטה. אומרת הגמרא, חיישת? וכי זה דומה אחד לשני? אתם נוטלים ומחזירים באחד מקום, ותנה נוטלים משום מחזירים. בשלמה לגבי נוטלים ממנה ומחזירים ממנה. אתה לא צריך להגיד נוטלים ממנה, כי זה פשוט שנוטלים ממנה, אפילו אם זה לא גרוף וכתום. אבל למה אמרנו נוטלים? משום שכן להגיד לך שמותר להחזיר לאותו מקום, רק אם זה גרוף וכתום. אלא אחר, אבל במקרה כשזה, סומכים באחד מקום, ומקיימים באחד מקום. אומרת הגמרא, זאת אומרת, איפה אתה סומך? בצד. איפה אתה מקיים? מלמעלה. אז אתה לא צריך להגיד סומכים ומקיימים. תגיד מקיימים, ואל תגיד סומכים. אלא ודאי מזה שאמרת סומכים, מה משמע מכאן? שמותר לסמוך דווקא אם זה גרוף וכתום, כי אנחנו אמרנו סומכים רק אם זה גרוף וכתום. שואלת הגמרא, מה יהיה והלאה? מה אפשר לומר? איך אפשר להסיק את המסקנה? האם מותר לסמוך, אסור לסמוך, אם הקירה לא גרופה או כתומה? אומרת הגמרא, תשמע, בוא בנשמע, זאת תוספת פרק ג' כתוב ככה. קירה שהסיקוה בגפת ובעצים, סומכין לה, אז קירה שהסיקו אותה בגפת ועצים, מותר לסמוך, ואין מקיימים אלא אם כן גרופה וכתומה. ואין מקיימים, אלא אם כן זה גרופה וכתומה. אז כבר אתה רואה לי מכאן שמותר לסמוך, אפילו אם זה לא גרוף וכתום. ממשיכה עליה ברייתא ואומרת, גחלים שעממו, או שנטל עליה נאורות שפשטן דקה, הרי ככתומה. ואם כן, לגבי גחלים שאם עממו הכוונה נתחלשו, או שנתן עליהם נאורות שפשטן דקה, הרי ככתומה, זה נקצב כמו כתומה, ואז אפשר להניח את זה אפילו מלמעלה. אם כן, אתה רואה לי מכאן, שסומכים לה, לא צריך שיהיה גרוף וכתום. אומרת הגמרא, אמר רבי יצחק בר נחמני, אמר רבו שעיה, כתמה והובערה. משהין עליה חמין שהוחמו כל צורכן, ותבשיל שבשל כל צורכה. בא רבו שעיה, רבי יצחק בר נחמני בשם רבו שעיה, ואומר ככה, אם הוא כתם אותה, זאת אומרת, שם על זה, חיסה את זה באפר, ואז הוא הובערה עוד הפעם על האש. אז אפשר להשהות עליה חמין שהוחמו כל צורכן. זאת אומרת, חמין זה מים חמין שהוחמו כל צורכן. ותבשיל שבישל כל צורכו, וגם תבשיל שבישל כל צורכו. חמין זה כמו שאנחנו אמרנו, זה מים חמין, ותבשיל זה הכוונה, זה אוכל. אומרת הגמרא, שמע מינה, מצטמק ויפה לו מותר. מכאן משמע, שאם זה מצטמק ויפה לו מותר, מה הכוונה? מצטמק ויפה לו זה מדובר שאפילו אם הדבר התבשל כל צורכו, אבל לגבי תבשיל, תמיד הוא מצטמק, לגבי תבשיל, כמה שהוא מתבשל יותר, אז הוא יותר משתבח. ועכשיו, יש לנו שאלה, האם בין הדבר שהוא מצטמק ויפה לו, אם יש חשש שמא יחטא בגחלים או לא? אם הוא עדיין לא יתבשל, לפי כולי עלמא יש חשש שמא יחטא בגחלים. אבל אם הוא מצטמק ויפה לו, האם יש חשש שמא הוא יחטא בגחלים או לא? אז מה שהרבי יצחק בן נחמני אומר, שאם כתמה והובערה, אז אפשר להשות עליה חמין שהוחמו כל צורכם, ותבשיל שבישל כל צורכם, אז חמין שהוחמו כל צורכם, זה יכול להצטמק ורע לו. אז תבשיל שמתבשל כל צורכו בשמה הבאת, אלא ודאי שזה מצטמק ויפה לו, כי זה ההבדל בין תבשיל לבין חמין. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן, תביא לי מכאן ראיה שאפילו מצטמק ויפה לו מותר, אומרת הגמרא, לא, אל תביא לי ראיה, שאני אחד דקטמה. לא, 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 כאן זה לא מדובר. באמת אני אגיד לך למה זה מותר במצטמק ויפה לו, כאן באצלנו, זה בגלל שהוא כתם את זה ואף על פי שהוא ברח אחר כך. זאת אומרת ככה, שאם לא כתמה וזה מצטמק ויפה לו, ודאי שאסור. אבל כאן זה כתמה, אז זה מצטמק ויפה לו, זה יהיה מותר. כי מכיוון שהוא כתמה, אז כנראה שהוא לא יחטא בגחלים, כי הוא עשה פעולה שלחנוק את האש. שואלת הגמרא, יחי מלא ממרא, אם ככה, אם אתה רוצה להגיד לי שמדובר כאן בכתמה, ומכיוון שזה כתמה, אז מה אתה בא לחדש לי שאתה מצטמק ויפה לו? הרי ודאי שאם גרוף וכתום זה מותר. ואת גמרא לא, הוא ורץ צריכה לה. מה שהוא רצה לחדש לנו זה אפילו שהוא קטם אותה והוא ורע אחר כך. מה הוא דתי מה כמדה הוא ורע הדרה ללמילת הקמייטה? היית חושב להגיד לי, מכיוון שהוא ורע עוד הפעם. אז זה חוזר בחזרה וזה נחשב כאילו זה אינו גרוף וכתום. כמה שמעלן? לא, זה עדיין נחשב בגדר שהוא גרוף וכתום. למה? מכיוון שכאן אני עשיתי פעולה לכתום את זה, אז גם אם זה הובער אחר כך, זה עדיין בגדר דין של קטמה. אומרת הגמרא, אמר רבא בר חנה, אמר רבי יוחנן. כתמה והובערה, משאין עליה חמים שיוחמו כל צורכן, ותבשיל שבשל כל צורכו. בא רבא בר חנה בשם רבי יוחנן, רבותיי תזכרו את זה טוב, רבא בר חנה בשם רבי יוחנן, שאמר ככה, שאם כתם אותה והובערה, מותר להשות עליה חמים שיוחמו כל צורכן, ותבשיל שבשל כל צורכו, ויותר מזה, ואפילו גחלים של רותם. אומרת הגמרא, שמע מינה מצטמק ויפה להם מותר. מכאן אתה רואה שמצטמק ויפה לא מותר. אומרת הגמרא, לא, שאני אחד הקטמה. גם כאן אני יכול לתרץ לך, מכיוון שקטם את זה. באמת, אם לא קטם את זה, מצמק ויפה לו אסור. אבל אם קטם, מצמק ויפה לו, יהיה מותר. שואת הגמרא, יחי, מה אלה מאמרה? אם כן, משמח ידשת לי את זה. הוא ברא יצטריך אלה? היינו אח. אם הוא ברא יצטריך אלה, זה כמו המאמרה שאמרנו מקודם, בשם רבו שעיה. בשם, כן, רבי יצחק בן נחמני, בשם רבו שעיה. ובא רבי יוחנן, בא וחוזר על אותו דבר.
אומרת הגמרא, אומרת, היינו גחלים שרותם הצליחה לה. לא, כאן באמת לא רצינו לחדש על מה שחדש רבו שעיה. אלא רצינו לחדש לגבי גחלים שרותם. מסביר הזה רש"י, גחלים שרותם, הכוונה זה גחלים שהם חמים יותר בשאר גחלים, והם לא ממהרים לכבות, ובא לחדש לנו, היית חושב להגיד לי שהקטימה של גחלים של רותם, זה לא נחשב קטימה, כמה שמעלן, שזה גם נחשב קטימה, ואין לחינמי, נצמק ויפה לו, יהיה אסור. אומרת הגמרא, אמר רב ששת, אמר רבי יוחנן. עכשיו, רבותיי, מקודם אנחנו ראינו רבא בבא חנא בשם רבי יוחנן, עכשיו אנחנו רואים את רב ששת בשם רבי יוחנן. כי רש"י סוכה בגפת ובעצים, משין אליה חמין שלא כמו כל צורכם, ותפשיש שלא בשל כל צורכו. כאן, אפילו אם לא קטם את זה, אתה יכול להניח על זה חמין שלא כמו כל צורכם, ותפשיש שלא בשל כל צורכו, לכאורה, כמו שנראה בהמשך של הגמרא, כמו חנניה, שמה שאפשר, אבל כמובן זה צריך להיות מבושל לפחות כמאכל בן דרוסאי. עקר לא יחזיר עד שיגוב, עד שייתן את האפר. אז הבנים הוא עקר, אז הוא צריך שזה יהיה גרוף וכתום. אם היה גרוף וכתום, אז מותר להחזיר. לא גרוף וכתום, אסור להחזיר. אומרת הגמרא, כסבר מתניתין להחזיר תנן. אבל לשעות משין אף על פי שאינו גרוף ואינו כתום. זאת אומרת, מה רב יוחנן סובר כאן? דהיינו, רב ששת בשם רב יוחנן, מה הוא סובר? שהוא סובר שהמשנה שלנו מדברת, דווקא להחזיר צריך גרופה וכתומה. אבל להשות לא צריך בכלל שיהיה גרופה וכתומה. אמר רבה, תבר את הניני. מסביר על זה רש"י, הרי שתיהם נאמר סתם משנה, ומכיוון שככה, מה אתה בא לחדש את זה? לשהות תנין, ראינו כבר משנה שאומרת שמותר להשהות אפילו על דבר שאינו גרוף ואינו כתוב. למה? כתוב, אין נותנים את הפת בתוך התנור עם חשיכה ולא חרל גבי גחלים, אין כדי שיקרומו פניה. ראינו בדף יוטט שאי אפשר לשים חררה על גבי פת בתנור או חרה על גבי גחלים, אלא כדי שיקרמו פניה. זה מה שבא כאן. ועכשיו תנור, זה לא גרוף וכתום. ואפילו אם זה גרוף וכתום, כמו שנראה בדף למד חטא עמוד ב', אין לו זה דין שגרוף וכתום. תדייק לזה ותגיד, הקרמו פניה, שרי. אז אם קרמו פניה, מותר אפילו אם זה אינו גרוף וכתום. לא, זאת אומרת, התנור זה לא גרוף וכתום, וצריך מינימום שיקרמו פניה. אבל אם יקרמו פניה, אז מותר אפילו להשאיר את זה, אפילו אינו גרוף וכתום. אז כבר אתה רואה לי מכאן שמותר להשהות על גבי תנור שלא לא גרוף וכתום, אם הוא כמאכל בן דרוסאי. להחזיר נמי תנינה. וגם כן להחזיר, אנחנו גם לומדים שצריך דווקא יהיה גרוף וכתום על איבד השיטת חנניה. אומרת הגמרא, כתוב במשנה שלנו, בית הלל אומרים אף מחזירים. אז זאת אומרת, בית הלל אומרים שאם זה גרוף וכתום אף מחזירים, וכמו שאנחנו אמרנו בדף למטז עמוד א', בחסור ומחסר ואחי קטני, הכוונה שעל איבד בית הלל מחזירים דווקא אם זה גרוף וכתום. ועד כאן לא קשרו בית הלל בגופה וכתומה, בשנה גופה וכתומה, לא. וכל מה שהתירו בית הלל להחזיר דווקא אם זה גרוף וכתום. אבל אם זה לא גרוף וכתום, בית הלל לא התירו. אומרת הגמרא, אז אם כן, מה רב ששת בא להגיד כאן עלי בדי רבי יוחנן? אומרת הגמרא, ורב ששת נמי דיוקא דמתניתין כמה שמעלן. אומרת הגמרא, זה בעצם מה שרב ששת רצה, לדייק לנו את הדיוקים, את הדיוק של המשנה. שמה? שלגבי הפת, אם זה קרמו פניה מותר, גם אם זה לא גרוף וכתום, וגם, ואם זה גרוף וכתום, מותר אפילו להחזיר. ואם כן יוצא לנו, שיש לנו מחלוקת בדברי רבי יוחנן. רבא בבא חנא שמה בשם רבי יוחנן, שאם קטמה והועברה משין אליה חמין דווקא, אם זה כתום, רק אז אפשר להשות על זה, דלא כחנניה. ורב ששת בשם רבי יוחנן סובר, שכמו חנניה, שמותר אפילו להניח על גבי קירה שאינה גרופה או כתומה, כל עוד שהתבשלה כמאכל בן דרוסאי. אומרת הגמרא, אמר שמואל ברב יהודה, אמר רבי יוחנן. קירה שהיא סיכוה בגפת ובעצים, משין עליה חמין, תפשיש שבשל כל צורכו, וחמין שומו כל צורכן, ואפילו מצטמק ויפה לו. הבח הופך את הגרסה, מכיוון שמצטמק ויפה לו זה לא לגבי חמין, דווקא לגבי תפשיל. אז צריך לגרוס. משין עליה חמין שבשל כל צורכו, ותפשיל שבשל כל צורכו, ואפילו מצטמק ויפה לו. אם הקירה היא סיכוה בגפת ועצים, מותר לעשות את זה, מותר להניח את זה במצטמק ויפה לו. אמר לה, אומי רבנן לרב שמואל ברב יהודה, הרב ושמואל דאמר תרבה, מצטמק ויפה לו אסור. הרב ושמואל אמרו שתיהם ביחד שמצטמק ויפה לו אסור. אמר לה, עתו, לית אנא ידן, דאמר רב יוסף, אמר רב יהודה, אמר שמואל, מצטמק ויפה לו אסור. וכי אני לא ידעתי שזה מה שאומר רב ושמואל, כי הנה רב יהודה בשם שמואל אומר שמצטמק ויפה לו אסור. אומר, כי קיים נלך, לרב יוחנן קיים נלך. אני מדבר לפי שיטת רבי יוחנן, שרבי יוחנן סובר שמצמק ויפה לו, מותר, אפילו אינו גרוף וכתום. אמר לרב עוקבא ממשן לרב אשי. אומר רב עוקבא ממשן לרב אשי, אתון דמקרביתו לרבו שמואל, אתם שאתם גרים באזור של רבו שמואל, עבידו כרבו שמואל, אתם תעשו כמו רבו שמואל, שמצמק ויפה לו, אסור. ענן נעביד כרבי יוחנן. אנחנו
נעשה כמו רבי יוחנן, כי כך זה ההלכה. אז זאת אומרת, אם אתם גרים במקום שרבו שמואל, אז אתם צריכים לנהוג כמותם. אבל ההלכה, כמו רבי יוחנן. אמר לרב יוסף, אמר לאבא לרב יוסף, מה הוא לשאות? אמרת הגמרא, הוא שואל אותו, מה הוא לשאות? מסביר הזה רש"י, מדובר כאן שהתנור לא גופה או קטונה, מה הדין אם מותר לשאות? אמר לה, הרב יהודה, מה שולה ואכיל? אומר לו, הרי רבי יהודה, הישו לו ואכל. שואל הרשב"א, אני לא מבין. הרי נראה לכמן שבאמת אפילו אני בדמנדה אמר שאסור להשות בשל הגופה או קטונה. אם ישאת, אתה יכול לאכול? אמרת הגמרא, לא, לא, זה לא ראייה. למה? כי רבי יהודה בן אדם חשוב. בן אדם חשוב, אם דבר שנעשה באיסור, גם אם מותר לאכול את זה, הוא צריך לגדור את עצמו. אבל בכל אופן, אם כן, תראה לי שרבי יהודה משהו לבי אכיל, אמר לה, בר מיני דרבי יהודה, מחוץ מרבי יהודה המקרה הזה, דקימן דמסוכנו, אפילו בשבת נמי שרי למעד בדלה. הכוונה, מכיוון שהוא מסוכן, אומר רש"י, רגיל לאוחזו בולמוס וצריך לאכול מאכל מתוק וטוב. צריך מאוד מאוד להיזהר, הוא בן אדם חולה. ומכיוון שככה, לכן מותר לעשות לו את זה. אבל לי ולחמי, אומרת, אני ואתה, אם מותרנו לו להשות, אם כבר אישו, אם מותרנו לו להשות או לא, אמר לה, בסורה משהו, דה רב נחמן בר יצחק מרי דעוף דהווה, או משהו לבי אכיל. אמרו לו, תשמע, בסורה היו משים, אפילו אם זה לא גרוף וכתום. ולמה? כשהרי רב נחמן בר יצחק מרי דעוף דהווה, מסביר הזה רש"י, מה זה מרי דעוף דהווה? הכוונה, הוא היה חסיד, איך יכול מרי דעוף דהווה, מדקדק במעשיו, ואישו לו ואכיל. אומרת הגמרא, אמר רב אשי, קיים לקמי דרבונה, ושיין לקסה דארסנה. מספר רב אשי סיפור. אני הייתי לפני רבונה, והיו משים לו קסה דארסנה. קסה דארסנה זה סוג של שניצל של דג. זה דג ששמים את זה, זה עם שומן ועם קמח, ומתגנים את זה ביחד. אומר רש"י, דגים מבושלים בשמנן בקמח. אומרת הגמרא, אז אמר רב אשי, קיים לקמי דרבונה, הייתי לפני רבונה, ושיין לקסה דארסנה, היו שוהים לו קסה דארסנה על גבי קירה שאינה גופה ולא כתומה. ועכשיו, ואכל, והוא אכל את זה. עכשיו, לא ידעתי מה הטעם שהוא אכל, ולא ידענה, אם משום דקסם מצמק ויפה לא מותר, האם הוא סובר שמצמק ויפה לא מותר, או אם משום דקיבן דעיד בי מיכה, מצטמק ורע לו, או שמכיוון שיש בזה קמח, אז זה מצטמק ורע לו, כי קמח מתייבש כמה שיותר זמן נמצא על גבי האש, אז אולי מצטמק ורע לו. אז זאת אומרת, אני לא יודע האם הוא סובר שמשום מצטמק ויפה לו זה מותר, או שנגיד לא, זה מצטמק ורע לו, ולכן הוא התיר את זה. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן, מצטמק ויפה לו אסור, מצטמק ורע לו מותר. אומר רב נחמן, כלל. מצטמק ויפה לו אסור, ומצטמק ורע לו מותר, אם זה לא גרוף הכתוב. כלל הדמילתא, בוא נלמד את הכלל. כל דעית במיכה מצטמק ורע לו. כל דבר שיש בו קמח, זה מצטמק ורע לו. לבר מתפשיל דליפתא, דא אלף אגב דעית במיכה מצטמק ויפה לו. וחוץ מתפשיל של לפת, שזה תמיד מצטמק ויפה לו, אפילו אם יש בזה קמח. אבל, ואני מלידית בביסרה, זה דווקא שעם התפשיט של הלפת, זה יש בה גם כן בשר, זה נקרא מסתמק ויפה לו. אבל ליד בביסרה מסתמק ורע לו. אבל אם אין בזה בשר, זה מסתמק ורע לו. וכי בביסרה נמי לא אמר הנה, זה לא קבל לאוכים. אבל אם יש מה שם הבשר, אנחנו אומרים, מה זה מסתמק ויפה לו, דווקא כשאתה לא צריך את זה לאוכים. אבל קבל לאוכים מסתמק ורע לו. אבל אם הוא צריך את זה לאוכים, זה נקרא מסתמק ורע לו. ונסביר. בעצם, מה זה נקרא מסתמק ויפה לו, מסתמק ורע לו? אז בואו נגיד ככה, אם אני שם תפשיל של בשר, ואני שם את זה על האש כמה שיותר זמן, אז הוא מתבשל יותר טוב, ותמיד הוא מצמק ויפה לו. אבל תלוי, אם אני צריך את זה לאורחים, אז זה לא, בשבילי זה לא מצמק ויפה לו, למה? כי כמה שיותר נמצא על האש, הבשר יותר מתפורר. אז עכשיו, כשבשר נמצא מעט על האש, פחות, זאת אומרת, הרבה זמן על האש, הוא מתפורר ויותר טעים. אז, אבל כשהוא נמצא פחות זמן על האש, אז הוא לא מתפורר והוא פחות טעים. אבל לכן, אם אתה צריך את זה בשביל בני הבית, אז להפך, אתה רוצה כמה שיותר שיתבשל, יהיה יותר טעים, יתפורר, יתפורר, זה לא, אתה לא צריך לכבד את עצמך באירוע. מה שאם כן, אם אתה רוצה לשים את זה לפני אורחים, אז אתה דואג שזה יהיה מבושל, אבל לא יותר מדי. כי אם זה יותר מדי, אז מה יקרה? הבשר יתפרר, וזה לא מכובד. אז לכן, אתה לא תבוא לחטות בגחלים, למה? כי מכיוון שהבשר יתפורר לך, וזה לא מכובד לתת את זה לפני האורחים. ולכן זה תלוי אם אתה צריך את זה לאורחים, או אתה צריך את זה לבני הבית שלך. אומרת הגמרא, ליפדה דייסה ותמרי. ליפדה זה הכוונה מאכל שעושים מתאנים, דייסה זה מאכל שעושים מחיטים קטושות, ותמרים זה מאכל של תמרים, זה תמיד מצטמק ורע להם, בזה זה מצטמק ורע לו, ומותר להניח את זה, אפילו אם אינו גרוף ואינו כתוב. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. עכשיו בוא נראה את ההלכה. אופנים שיש בהם איסור בישול, אחד המבשל את המאכל, או המחמם את המים, ואחד האופה את הפת, וכן הצולע, כל עניין אחד הוא ואסור משום מבשל. זאת אומרת, לא משנה
אם אתה אופה, צולב ומבשל, זה איסור בישול. ואף אם אין בדבר המתבשל שיעור גרוגרת, שאין בו חיוב חטאת, אסור גדר חצי שיעור, אסור מן התורה. הרי אנחנו יודעים שחצי שיעור אסור מן התורה, ולכן אם בן אדם בישל דבר שהוא חצי שיעור, אז זה אסור מן התורה, זה אסור, אבל לא חייב להביא קורבן. איסור בישול נאמר בדברים הראויים לאכילה כמות שהם, אלא שהם משתפכים על ידי הבישול, ולכן אסור לבשל מים, פירות וכדומה, אף שראויים לאכילה גם בלא הבישול, כיוון שהם משתפכים על ידי הבישול. זאת אומרת, בא להגיד לנו, תפוח עץ אם בישלתי אותו, ישתבח על ידי הבישול, זה אסור. אף על פי שלגבי בישולי עקום, אז אם כל דבר שנאכל כמות שהוא חי, אין בזה בשום בישולי עקום. אבל בישול גמור, ודאי שיש בזה. אף בשאר דברים שאינן דברי מאכל, נאמר איסור בישול, גון המתיך אחד במיני מתכות, וכן הממיס את השעבה או חלב על ידי חום האש, שכל אלה מתולדות מאכל מבשל, ועושה אותם בשבת, חייב מדאורייתא, כך מביא הרמב"ם פרק ט' הלכות שבת, הלכה ז'. כל שמביא המאכל לדרגת חום שהיה צולדת בו, אסור. החכמים אף אסור להניח דבר מאכל שיש בו איסור בישול סמוך לאש, במקום שיוכל להגיע לחום שהיה צולדת בו. אף אם כוונתו לזלקו, קודם שיגיע לחום שהיה צולדת בו, שמה ישכחנו שם עד שיתבשל. זאת אומרת, חמים אמרו לך, נכון, שאם אני רוצה לדוגמה להפשיר משהו, אז אני בא שם את זה קרוב לאש. אם אני אניח את זה רבע שעה, זה יגיע להצולדת בו. אבל אני רוצה לחמש דקות, כדי שרק שזה יפשיר. רבנן אסור אפילו לחמש דקות, כי אם אתה תשכח, זה יגיע ליד צולדת בו. ואומר הביאור הלכה של עניין בצק ששיעורו באפייה, זה בכדי קרימת פנה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.